ויקטור לצערנו חווה אירוע דריסה, טראומה, שהביאה למספר שברים בכמה מהגפיים שלו, ולכן עבר ניתוח אורתופדי, שמנו משתלים בשתי העצמות ברגל הקדמית. ויקטור הגיע אלינו, לא מצליח להיעמד בכלל, והיום הוא הולך, הוא כן צולע, אבל ללא ספק רואים מגמת שיפור משמעותית, גם עם היחס שלו לבני אדם. בהתחלה הוא היה קצת חשישן, פחדן, ועכשיו הוא ממש מתוק ומחכה לליטופים מהאחים והאחיות כל בוקר.